שלום. שלום. לאן את הולך? למד המדבר. אוקיי, תיכנסי. תודה. רבקה יקירה, אני לא מאמינה שאת הלכת עם מישהו לקיבוץ כאלה ואת עכשיו לא דתייה והמון זמן אני לא ראיתי אותך, אני לא יודעת מה לעשות איתך. אולי נחזור אותך לביתה, אבל אני לא יודעת. מה קרה איתך? אני עוד לא מכירה אותך. הגענו. ¿Entonces ya la revisaste al parking? מה זה המקום האלה? Igual es que trae el freno. לא המקום האלה. שלום. שלום. אתה יודע איפה רבקה? רבקה? כן. לא רבקה, שמה. לא. היא לא רבקה שלי. כן, היא רבקה. רבקה! שלום. אמא. שלום אמא. מה זה? מה זה מה? מה הבגדים האלה? אני רציתי להחליף הבגדים שלי, אין לי זמן. אנחנו הולכים לבית. אוי, מה שבי? שלום, אמא. אמא, את רוצה מים? בוא. אמא. אמא, לא טוב. אני לא ראיתי אותה ככה שמחה בכל החיים שלי. היא נראית מצוינת. אבל את לא מתגעגעת. כן, דברים כן ודברים לא. אני שמחה פה, למה? כי זה טוב מאוד. אני אף אחד שם. אני שמחה פה, אני רבקה פה. ואת מתגעגעת אותי? כן, בטח שכן. ואת מתגעגעת את אבא שלך? לא, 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 לא. חס וחלילה. ואת רציתי שאני אתחתן את הבן של יקותיאל. זה לא אהבה. למה? כי אני רוצה אהבה, זה לא אהבה. אבל ככה אני התחתנתי את האבא שלך. כן, אבא שלי ואת לא אוהבים את... אמא, את לא יודעת כלום של אהבה. אני רוצה להתחתן עם רבקה, אבל היא לא רוצה. מה? התפוחים האלה הכי טובים. לא כמו הירושלים תפוחים. אני חוזרת לבית. ביי אמא.